אחר צהריים טובים לכם, אנחנו מתנצלים על התקלה שאירעה לפני דקה, בואו נמשיך. אני אביב צמח, מורה לאזרחות, ואני מאוד שמח שהצטרפתם אלינו למשדר מיוחד לקראת בחינת הבגרות באזרחות שתתרחש מחר. הימים האחרונים מאוד לא קלים לכם, תלמידי הדרום, שנאלצים להעביר אותם במקלטים ובמרחבים מוגנים. זה אומר שככל הנראה לא היה לכם פשוט להתרכז וללמוד לבחינה. ולכן אנחנו כאן מגויסים לצו 8 מיוחד לעזור לכם לעשות חזרה טובה על החומר לקראת הבחינה. אבל כמובן שמדובר בחזרה טובה לכל התלמידים, אז כדאי לכם להישאר איתנו. אני, הצוות קניתי באולפן מט"ח, ושאר התלמידים שנמצאים איתנו ולא מתגוררים בדרום, חושבים עליכם, מתפללים עבורכם, וכולנו מייחלים לימים שקטים. מה נעשה בשעה הקרובה? מה כבר אפשר להספיק בשעה? נעבור יחד על מבנה הבחינה. נתכנן איך לפתור אותה נכון, כדי לא לבזבז זמן יקר במהלך הבחינה עצמה. נפתור יחד שאלות ותשובות מבחינות של השנה האחרונה, וגם נשאיר מספיק זמן לשאלות שלכם מהבית. כדי לפנות אלינו במהלך השידור החי עם שאלות שלכם, היכנסו עכשיו ללינק שמופיע בתחתית המסך, בדיוק. אנחנו נשתדל לענות על כמה שיותר שאלות. במידה ולא נספיק לענות לכם על כל השאלות בשידור חי, פתחנו גם קבוצות וואטסאפ מיוחדות, אליהן תוכלו להירשם בסוף המשדר ולשלוח שאלות, שם יהיו מורים שישיבו לכם. דבר אחרון, אנחנו נהיה כאן גם בשעה שבע בערב עם משדר נוסף, שבו נעבור על עוד נושאים חשובים מהבחינה, נתרגל וכמובן שנענה על השאלות שלכם. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו, גם עכשיו כמובן, וגם בשבע. יאללה, דיברתי המון. פתיח ומתחילים. שוב שלום, ותודה שהצטרפתם. אנחנו רגע לפני הבגרות באזרחות, ואת השעה הקרובה ננצל לחזרה משותפת לקראת הבחינה. כפי שציינו, אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות לאורך כל המשדר, בלינק שמופיע עכשיו על המסך. אנחנו ננסה לענות על כמה שיותר מהן במהלך השידור החי. מה נעשה בשעה הקרובה? ניזכר במבנה הבחינה? נפתור שאלות מנושאים שונים, נחזור על הנושא של חוקי יסוד בישראל, וכמובן, נענה על שאלות שלכם. אז אנחנו יוצאים לדרך. הנושא הראשון שלנו הוא מבנה הבחינה בכלל, עם כמה טיפים שאפשר uh, ככה לייעל איתם את העבודה. נדבר על סוגי השאלות, על כללי המענה בבחינה, ועצות לתכנון זמן. מתחילים. אתם ודאי מכירים את המשבצת הזאת, היא מופיעה בראש הבגרויות וכמובן בראש בחינות מתכונת שקיבלתם. שימו לב, הבחינה שלנו מתחלקת לארבעה פרקים, אבל בכל פרק יש כללים שונים. הפרק הראשון מורכב משתי שאלות אירוע שיש לכל אחת מהן שני חלקים. כלומר, על אותו קטע שואלים אותנו שתי שאלות. עליכם לבחור שאלה אחת מבין השתיים ולהשיב על שני הסעיפים על אותה השאלה. הפרק השני מורכב משני חלקי משנה. בחלק הראשון ניתנות לכם חמש שאלות ידע פשוטות. אתם צריכים לבחור מתוכן שלוש ולהשיב עליהן במלואן. אחר כך מופיעות שאלות האשכול. לכל אחד מחמשת האשכולות מופיעה שאלה אחת. בחרו את השאלה של האשכול שלמדתם, ואם למדתם יותר מאשכול אחד, בחרו את אחת מהשאלות על האשכול שלמדתם, והשיבו על כל החלקים בה. הפרק השלישי נפתח בקטע קריאה יחסית ארוך, נכנה אותו אנסין. לרוב יש בו עמדה של כותב. על הפרק הזה, על הקטע הזה, מופיעות שלוש שאלות, עליכם לבחור שתיים מהן. הפרק הרביעי, מורכב גם הוא משני פרקי משנה. החלק הראשון, ארבע שאלות שנקראות שאלות אירוע חד צדדיות. שאלות 16 עד 19 בבחינה. עליכם לבחור אחת מהן. כמו כן, שאלות 20 ו-21 הן שאלות עמדה. עליהן, עליכם לבחור גם אחת מביניהן. בסך הכל, בבחינת הבגרות, עליכם להשיב על תשע שאלות. והעצה הראשונה שלנו היא להחליט על מה עונים. כאשר אתם מקבלים את הבחינה ליד, הדבר הראשון שיש לעשות הוא לסרוק אותה. מה זה אומר לסרוק את הבחינה? לעבור על כולה, למרקר את הנושאים שמופיעים בשאלות. האם שואלים אתכם על עקרונות, על זכויות, על גישות, על תפיסות? מרקרו ובחרו את הנושאים שבהם אתם חזקים יותר. סמנו לעצמכם על מה אתם הולכים לענות לאור קריאה ראשונה. תוכלו כמובן לשנות את החלטתכם בהמשך. אך שלב ראשון, סירקו וקבעו על מה אתם עונים. בשלב השני, בואו נדבר רגע על איך קובעים כמה זמן, נקדיש לכל פרק. עצה, זמן שווה נקודות. מה זה אומר? אם לפרק יש 40 נקודות כמו לפרק ב' של שאלות הידע, הוא הפרק הגדול ביותר בבחינה, ולכן שווה להשקיע בו את הזמן הרב ביותר. לעומת זאת, פרק א', יכול להיות שהוא מאוד מורכב, אבל בסופו של דבר הוא רק 14 נקודות, ולכן כדאי להשקיע, לו, להשקיע בו קצת פחות זמן. שימו לב, השקיעו זמן בהתאם לנקודות שניתנות לכל פרק. העצה הבאה, תעבדו מהקל אל הקשה. אחרי שסרקתם את הבחינה והחלטתם על מה טענו בכל פרק, תתחילו עם הנושאים שאתם בקיאים בהם, והשיבו עליהם. אחר כך תעברו לדברים שאתם פחות בטוחים לגביהם. כך גם תוודאו שנשאר לכם מספיק זמן להתלבטויות בסוף הבחינה, ולא שבסוף תהיו לחוצים להספיק דברים שאתם יודעים בלאו הכי. החלק החשוב ביותר אבל, התחלתם פרק, תסיימו אותו. על... תעשו, או, אני רואה שאתם לא רואים פה את הקישור, סליחה, על, תענו על שאלה אחת מפרק ותעברו לפרק אחר ותנסו לחזור. התחלתם פרק, סיימו אותו. התחלתם את פרק ג', תעשו את שתי השאלות שאתם חייבים מתוכו. עברתם לפרק ד', עשו גם ממנו את שתי השאלות, וכן הלאה, לא לדלג בין פרקים. אם כך, אלו היו עצות קטנות לתכנון זמן, ארבע עצות. בואו נדבר על פתרון שאלות בפועל. אנחנו הולכים עוד מעט לתרגל ארבע שאלות מתוך בחינת הבגרות האחרונה במועד חורף. שימו לב, גם אם אתם יודעים וכבר נתקלתם בשאלות האלו, אנחנו נשמע טיפים תוך כדי, ותקבלו עצות לאיך לפתור, כך שזה יותר משמעותי מאשר התשובה עצמה. לפני שנפתור ארבע שאלות, הייתי רוצה לתת לכם כמה עצות כלליות בסגנון עשו ואל תעשו. הדבר הראשון, עשו. תרחיבו ותפרטו יותר ממה שנראה לכם הגיוני. זה נשמע מוזר, אני אחדד. ביקשו להגדיר מושג. הגדרתם אותו, אתם בטוחים שסיימתם את כל ההגדרה? תנו עוד. תרחיבו, תפרטו, תעמיקו. תספרו על קשר שלו לנשיאים אחרים, אפילו תדגימו. עדיף לכתוב יותר ממה שצריך, לרוב לא מורידים על דברים מיותרים, ובלבד שכל מה שצריך יהיה שם. לפעמים, משהו שתחליטו להוסיף ברגע האחרון, הוא רכיב הכרחי בתשובה, ואתם חייבים שהוא יהיה שם. קיצור, תכתבו כמה שיותר. הדבר הנוסף, תוסיפו סעיף נוסף. מה זה אומר? בחלק מהשאלות אומרים לכם, תנו שתי דוגמאות ל: הציגו שני חוקים ש... אם ביקשו מכם שניים, תעשו שלושה. אם ביקשו שלושה, תעשו ארבעה. תמיד תוסיפו דבר נוסף על מה שהתבקשתם. ותשתמשו בדוגמאות. כמה שיותר דוגמאות שלכם, גם יעזרו לכם לוודא שאתם מספרים את הסיפור במלואו, וגם יעזור לכם לראות שכל ההיבטים של המושג כוסו. מה לא לעשות? לא לערבב בין מגירות. מה זה מגירות? הנושאים שלנו באזרחות בעצם מסודרים במגירות שהם נושאי העל. למשל, יש לנו את מגירת הזכויות. שאלו אותי על זכויות, אני פותח את מגירת הזכויות, בודק איזה זכויות יש שם, אלו התשובות האפשריות. שאלו אותי על מגירת סוגי המדיניות, אני פותח את המגירה ורואה שיש לי שם אפליה, הבחנה, העדפה מתקנת. אלו מגירות. שימו לב, שכששואלים אתכם על מושג על, על מגירה, למשל על תפיסות דמוקרטיות, אתם שולפים מהראש את המגירה הנכונה, מגירת התפיסות הדמוקרטיות, ובודקים מהן שלושת התשובות האפשריות שם, ורק אז ממשיכים בתשובה. לא לדלג על הוראות. מה זה אומר לא לדלג על הוראות? זה חלק שאנחנו מתרגלים לא לקרוא. יש הוראות לפני פרק, אנחנו מתחילים ישר בשאלות. רגע. תקראו את ההוראות של כל פרק. בחינת בגרות עושים פעם אחת, שווה להשקיע. בשאלה עצמה, לא לקפוץ ישר למושג. תקראו את ההוראות של השאלה כולה. האם ביקשו מכם לציין, להציג, להסביר? האם ביקשו נושא אחד או נושא אחר? נושא אחד וגם נושא אחר? תקראו בפירוט. הדבר, העצה האחרונה לא לעשות, בעיקר בשאלות אירוע, אל תוסיפו לאירועים. המצאות, מידע משלכם. תתבססו רק על מה שכתוב לכם באירועים ובטקסטים, ולא לשער דברים שלא נמצאים שם. לפני שאנחנו צוללים אל תוך ארבע שאלות לדוגמה, אני אשמח לענות על השאלות שלכם. אז שימו לב, הקישור מופיע כאן. BIT.LY, קו נטוי בגרות 2019, כאן מולי יקפצו כל השאלות שאתם תשאלו. אתם מוזמנים לשאול שאלות על כל דבר שאנחנו עוסקים בו באותו הרגע, וגם שאלות כלליות. את השאלות הכלליות אנחנו נענה עליהן או במרוכז בסוף, או שנעשה הפוגות באמצע, או בקבוצת הוואטסאפ בסוף המשדר. אבל אתם מוזמנים לשאול כל דבר. בואו... נעבור לשאלה הראשונה. השאלה הראשונה שלנו, והיא לקוחה מתוך בגרות חורף 2019, חורף תשע"ט 2018, שזה הבגרות האחרונה שהתקיימה, וכל השאלות שלנו בבחינה יהיו מתוך הבגרות הזאת. אנחנו רגע נקרא אותה, בהנחה שאתם מכירים אותה, תוכלו לחשוב עליה שוב. מי שלא מכיר, יהיה לו רגע זמן. לחשוב עליה, אבל ניזכר גם במבנה. שימו לב, זאת שאלת אירוע דו-צדדי, פרק א', אני מזכיר, יהיו שתי שאלות במבנה הזה, אתם צריכים לבחור אחת ולענות על סעיפים א' וב' בתוכה. בואו נקרא את השאלה. שחקני כדורגל יהודים פנו להתאחדות לכדורגל בטענה שהם נאלצים לשחק כדורגל בשבת, וזאת בניגוד לחוק. לטענתם, כדי להיות שחקני כדורגל מקצועיים ולהתפרנס מעיסוק זה, עליהם להשתתף במשחקים הנערכים בשבת. וכך נמנעת מהם הזכות שלא לעבוד ביום זה. ההתאחדות לכדורגל סירבה להיענות לבקשתם. השחקנים עתרו לבג"ץ בבקשה שיורה לאכוף את החוק. השופטים קיבלו את העתירה, וקבעו כי אין לערוך משחקי כדורגל מקצועיים בשבת, אלא אם כן יחתום השר הממונה על העניין, על היתר שיסדיר את המעמד החוקי של המשחקים. זה היה האירוע, ועליו יש לנו שתי שאלות. שאלה א', ציין והצג את החוק שעליו התבססו השחקנים בפנייתם להתאחדות לכדורגל, הסבר כיצד חוק זה בא לידי ביטוי בקטע, וב' ציין והצג את סוג המנגנון לפיקוח ולביקורת על השלטון שבו נעזרו השחקנים. הסבר כיצד סוג מנגנון זה בא לידי ביטוי בקטע. כאשר אנחנו ניגשים לשאלת אירוע, אנחנו קודם כל מפרקים אותה. שימו לב, לרוב שאלת האירוע תהיה מורכבת משתי פסקאות, אתם רואים את זה גם מולכם. שלוש השורות הראשונות הן פסקה א' ושלוש השורות הנוספות הן פסקה ב'. לרוב, שאלה א' מתייחסת לפסקה הראשונה, ושאלה ב' מתייחסת לפסקה השנייה. אם כך, בואו נראה איך אנחנו עונים על השאלה הראשונה. ציין ואצג את החוק שעליו התבססו השחקנים בפנייתם להתאחדות לכדורגל. <coughs> אני מציג לכם את התשובה במלואה, אבל אנחנו נבנה אותה לאט לאט. קודם כל, הכלל הבסיסי, אנחנו רושמים בצד את שלבי המענה. בשאלה כתוב לנו, ציין והצג את החוק, שעליו התבססו השחקנים, הסבר כיצד חוק זה בא לידי ביטוי בקטע. כלומר, אמרו לנו שיש לנו שלושה שלבים, אבל בעצם יש לנו ארבעה. ציין. הצג שמופיעים בשאלה, אבל הסבר מתחלק לביסוס ולקישור. כלומר, יש לנו ארבעה חלקים, ומיד נראה איך אנחנו עונים. כאשר שואלים אותי על איזה חוק התבססו השחקנים, אני פותח את המגירה של החוקים, ושואל את עצמי, איזה חוקים למדתי במהלך שנת הלימודים, במהלך שתי שנות, שנתיים של לימודי אזרחות? עיקר החוקים שלנו הם חוקים של אה, אופי יהודי של המדינה. אני מנסה לחשוב על החוקים הרלוונטיים, חוק איסור גידול חזיר, חוק חג המצות, חוק שעות עבודה ומנוחה ועוד, ורואה שהחוק הרלוונטי ביותר הוא חוק שעות עבודה ומנוחה. ציין, זה אומר לומר את שם החוק. החוק עליו התבססו שחקני הכדורגל הוא חוק שעות עבודה ומנוחה. שימו לב, צריך לתת את השם המלא של המושג. אי אפשר לכתוב שעות עבודה ומנוחה, אי אפשר לכתוב חוק שעות עבודה. חייבים את המושג המלא, בשמו המלא, וגם לא אה, להוריד מילים, למשל לא שעות עבודה ומנוחה, המושג כולו. ואז אנחנו עוברים להצג. הצג הוא הגדרת המושג, וכאן אני רוצה לתת לכם טיפ. מעולה. תסתכלו איתי רגע על המסך. כאשר אנחנו נכנסים לבחינה, בטח המורה של כל אחד מכם או המורה אמרו לכם, תכתבו לכם בעמוד הראשון בצד כל מיני ראשי תיבות וכלי וכל, עזר שיעזרו לכם לזכור מושגים שונים. אני רוצה להציע לכם עוד משהו לכתוב באותו דף טיוטה ראשון, שיעזור לכם לכל המושגים. מה שאני רוצה להציע לכם לכתוב, זה שאלות בעברית, שאלות, מילות שאלה שאתם, מכיר, שאתם מכירים מכל אה, עולם תוכן שהוא. ניקח כדוגמה, מה, למה, כיצד, מתי, סליחה על כתב היד שלי, אני בטוח שאנחנו נסתדר איתו. מה, למה, כיצד, מתי, איפה, אה, מתי לא, כלומר, מהו היוצא מן הכלל. שאלות נוספות, מדוע, מי, מה וכולי. איך עוזרת לנו רשימת השאלות הזאת? שימו לב, יש לי עכשיו חוק, חוק שעות עבודה ומנוחה. אתם כבר רואים מולכם את ההגדרה. ההגדרה יחסית פשוטה. החוק מגדיר את שעות העבודה והמנוחה במשק ואת החובה. לתת יום מנוחה שבועי לעובד בהתאם לדתו, ליהודים נקבעה השבת כיום השבתון השבועי, ואילו ללא יהודים זה שישי או שבת או ראשון, לפי בחירתם. איך עוזרות לנו השאלות? אני מנסה לקחת את המושג חוק שעות עבודה ומנוחה, ולענות על כמה שיותר שאלות מהרשימה לגביו. מה? מהו החוק הזה? למה הוא נועד? החוק הזה נועד לסדר את... ימי ושעות העבודה בישראל. איך הוא עושה את זה? הוא קובע כמה שעות מותר לעבוד, מתי משלמים שעות נוספות, ובאיזה ימים אסור לעבוד. מתי? מתי הוא נחקק, זאת אפשרות אחת, אתם לא חייבים לזכור את זה, אבל מתי הוא חל, חק, חור, חוק חל תמיד, אבל מתי? חובה לתת מנוחה, חובה לתת מנוחה ליהודים בשבת. לבני דתות אחרות הם יכולים לבחור שישי, שבת או ראשון. איפה החוק הזה חל? בכל שטחי מדינת ישראל. מדוע הוא קיים? החוק הזה קיים כדי לשוות לשוק העבודה בישראל אופי של מדינה יהודית, מדינה שבה יהודים נחים ממלאכתם בשבת וכולי וכולי. אני לוקח את השאלות ומנסה לענות על כולן. ביחס למושג. ככל שיהיו לי יותר תשובות, שאני יכול לכתוב בטיוטה או לכתוב כבר בתשובה עצמה, אני אפספס פחות חלקים. אם כך, אני יודע מה שם החוק, וגם כתבתי את ההגדרה שלו. עכשיו, אני צריך משפט מהקטע, שהוא המשפט שאותו אני אצטט. שימו לב, מסך מלא. ציין ואצג את החוק שעליו התבססו השחקנים בפנייתם להתאחדות לכדורגל. שימו לב למשפט שלנו. שחקני כדורגל יהודים פנו להתאחדות לכדורגל בטענה שהם נאלצים לשחק כדורגל בשבת, וזאת בניגוד לחוק. כלומר, שואלים אותי על מה הם התבססו, אני מחפש את המשפט שמראה שהם יתבססו על חוק. אני יכול לבחור את המשפט הראשון, אני יכול גם לבחור את המשפט השני, לטענתם, כדי להיות שחקני כדורגל מקצועיים ולהתפרנס. עליהם להשתתף במשחקים שנערכים בשבת, כך נמנעת מהם הזכות שלא לעבוד ביום זה. אני בוחר משפט שמתאים למה שמבקשים בשאלה, כלומר שמראה על מה השחקנים יתבססו. כאן, בתשובה שאתם רואים לדוגמה, שחקני הכדורגל טענו שהם נאלצים לעבוד, לשחק כדורגל בשבת, בניגוד לחוק, או שנמנעת מהם הזכות החוקית שלא לעבוד ביום שבת. זה הביסוס. אני יכול לצטט עם מרכאות ממש מהקטע, ואני יכול גם לכתוב, למשל, בקטע נאמר ששחקני הכדורגל טענו, מה שנקרא, ציטוט עקיף. אני יכול ציטוט ישיר, אני יכול ציטוט עקיף, אבל שם לא מסתיימת העבודה שלי. העבודה שלי תסתיים רק בחלק הבא שהוא הקישור. אני צריך להסביר למה בחרתי את הציטוט הזה. איך הציטוט שלי מתקשר למושג. וכאן אני אסביר. העסקת שחקני כדורגל יהודים בשבת מנוגדת לחוק שעות עבודה ומנוחה, נכון? כי אנחנו יודעים מה הגדרת החוק. מכיוון שעל פי חוק שעות עבודה ומנוחה, שחקנים יהודים, או בכלל עובדים יהודים, לא יכולים לעבוד ביום שבת. זה יום שבתון ליהודים. אם סיימתי את ארבעת השלבים, אך שאלה הזאת מאחוריי. עכשיו, חלק מכם שמעו את זה כבר מהמורים שלהם, שאומרים להם, תכתבו בצד, ציין, נצג, צטט, הסבר. אני לתלמידים שלי אומר, תשתמשו ברשת תיבות צ'צ'ה, צדיקי צדיקי, ציין, נצג, צטט, הסבר. אבל נתקלתי בתלמידים שאומרים לי, אבל בבחינה אסור, או זה ילדותי מדי לכתוב את זה בבחינה. חבר'ה, זה בסדר גמור, לכתוב את זה בבחינה. אפשר לכתוב ציין נקודותיים ואת שם המושג, הצג נקודותיים ואת הגדרת המושג. זה עושה לכם סדר, זה לא פוגע ולו באלפית הנקודה בבדיקת הבחינה שלכם. החלק השני, הסעיף השני בשאלה. ציין וייצג את סוג המנגנון לפיקוח על ביקורת על השלטון, בו נעזרו השחקנים. הסבר כיצד סוג מנגנון זה בא לידי ביטוי בקטע. שימו לב, כמו שאמרתי קודם, השאלה השנייה פונה לפסקה השנייה. שואלים אותנו במה הם נעזרו. שימו לב לקטע, מאוד פשוט. השחקנים עתרו לבג"ץ בבקשה שיורה לאכוף את החוק. שופטים קיבלו את העתירה וכולי. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איזה סוג מנגנון פיקוח זה? סוג מנגנון הפיקוח הזה הוא מנגנון פורמלי או מוסדי. אבל לא שואלים אותנו על המנגנון עצמו, תזכרו, שואלים אותנו על הסוג, אנחנו פותחים את מגירת הסוגים, ובמגירת הסוגים יש לנו שני סוגים. סוג אחד שקוראים לו מנגנון פיקוח פורמלי או מוסדי, וסוג אחר שקוראים לו מנגנון פיקוח בלתי פורמלי או לא מוסדי. אני בוחר אחד מהם, בג"ץ. הוא מוסד, גוף, שפועל מכוח חוק, ולכן המושג הוא מנגנון פיקוח פורמלי או מוסדי. הצג, זוכרים את העצה שלי ממקודם? כמה שיותר שאלות. מה, למה, כיצד, מתי וכולי. בואו רגע נחשוב על זה ביחד. אנחנו שואלים את עצמנו איך נגדיר הכי טוב מנגנון פיקוח פורמלי. מה? מה זה מנגנון פיקוח פורמלי? מה זה פורמלי, מוסדי? זה אומר שזה גוף שפועל מכוח חוק. למה הוא פועל? אם הוא מנגנון פיקוח וביקורת, הוא נועד להגביל את כוחו של השלטון, לפקח עליו, לעצור אותו מלעשות כל מה שהוא רוצה. כיצד, איך הוא עושה את זה? כאן אנחנו יכולים כבר להתייחס לבג"ץ ספציפי, למדתם את זה גם בפרק על הרשות השופטת. בג"ץ יכול למשל להוציא צווים ולהנחות את רשויות המדינה כיצד לפעול. <coughs> מתי כאן יהיה פחות רלוונטי, <אם> מדוע הוא עושה את זה ענינו, מי? איזה עוד גופי פיקוח ובקרה יש לנו חוץ מבג"ץ? יש לנו למשל את היועץ המשפטי לממשלה, יש לנו את מבקר המדינה ועוד. אז, שימו לב להגדרה המלאה. הגופים המבקרים הוסמכו בחוק, <coughs> דוגמאות, מבקר המדינה, נציב תלונות הציבור, מערכת המשפט, הפרלמנט, הכנסת שלנו. הגופים המבקרים פועלים באמצעות פרסום דוחות או הנחיות או חוקים או מסמכים רשמיים, או במקרה של בג"ץ, צווים או פסקי דין של מערכת המשפט בכלל, והם פועלים לשם הגבלת השלטון או פיקוח על השלטון וחוקיות פעולותיו. אני מזכיר לכם, אם עניתם על כל השאלות, כיסיתם את הכל. <clears throat> חלק האחרון, ביסוס וקישור. אנחנו לוקחים את המשפט הרלוונטי ביותר. זה היה המשפט הראשון בפסקה השנייה. תראו, השחקנים עתרו לבג"ץ בבקשה שיורה לאכוף את החוק. ציטטנו, או ציטוט ישיר בין מירכאות, או ציטוט עקיף, בקטע נאמר שהשחקנים עתרו לבג"ץ. והחלק החשוב ביותר, ההסבר הכישור. השחקנים פנו לבג"ץ, לבית המשפט הגבוה לצדק. א' הוא גוף פורמלי מכיוון שכל מערכת המשפט בישראל הוקמה מכוח חוק. אבל לא רק זה, הגוף הזה, בג"ץ, קבע שבאמת המדינה לא יכולה לעבור על החוק ואסור לקיים משחקי כדורגל בשבת, אלא אם כן השר אה, יחתום על היתר מתאים. כלומר, מדובר כאן על הגבלת השלטון, מחייבים את השלטון לפעול בהתאם לחוקים שהמדינה קבעה. זו הייתה דוגמה לשאלת אירוע דו-צדדי. אני חוזר, השאלה מורכבת משתי פסקאות ושני סעיפי שאלה. הסעיף הראשון הולך לחלק הראשון, הסעיף השני לרוב הולך לחלק השני. אנחנו צריכים למצוא את הציטוט המוצלח ביותר ועליו להתבסס. כל חלק בתשובה בנוי מארבעה שלבים. ציין, הצג, צטט והסבר. ציין שם המושג, למשל חוק שעות עבודה ומנוחה, הצג הגדרת המושג, עצה לעשות את זה באמצעות שאלות עזר כלליות, ביסוס ציטוט או ציטוט עקיף מתוך הקטע, וקישור, כלומר הסבר כיצד המשפט מבטא את המושג. <coughs> אנחנו, סליחה, ממשיכים לשאלה השנייה, לסוג השאלה השני מתוך הבגרות. בפרק השני, שמורכב משני פרקי משנה, מתחילים עם ש... חמש שאלות ידע פשוטות. למשל, הצג את עיקרון שלטון החוק. זוכרים שאמרתי לא לפספס הוראות? אחת ההוראות שכתובות למעלה בפרק הזה, שצריך להרחיב ולפרט לפחות שלושה משפטים, שלוש שורות על המושג. ולכן, לפני שאנחנו, <coughs> סליחה ברשותכם, לפני שאנחנו נתחיל לענות על עיקרון שלטון החוק, אנחנו נחזור לשאלות הזהב שלנו שמופיעות בדף שכתבנו בטיוטה, ונתחיל. שלטון החוק. מה זה שלטון החוק? אני לא יכול לכתוב שהחוק שולט. אסור לי לחזור על אותן מילים. אז מה זה אומר חוק? חוק זה הכללים. מה זה אומר שהם שולטים? זה אומר שצריך לציית להם. מי צריך לציית להם? כולם. במדינה דמוקרטית כולם צריכים לציית לחוקים. גם האזרחים, אני, אתם כולם, וגם השלטון. גם אנשי השלטון, וגם המוסדות השלטוניים. איך אוכפים את החוק? יש גופי אכיפה שתפקידם לבדוק שהחוקים מתיישמים. גם משטרה, גם בתי משפט, וגם גופים נוספים. החוק תקף כמובן תמיד. <clears throat> ברגע שעניתי על השאלות האלו, אני יכול להתחיל לנסח את התשובה, אבל אני לא בטוח שכיסיתי את הכל, בואו תראו. הכלל הראשון, ענינו עליו. שלטון החוק, חובת הציות לחוק, לכללים, חלה על כולם. על מי? גם על האזרחים, גם על רשויות השלטון. לא רק שכולם כפופים לו, כולם גם שווים בפניו. אני וראש הממשלה נעמוד בפני אותה מערכת חוקים. במסגרת שאלות העזר, אני יכול לשאול כיצד נחקקים החוקים. וכאן אני אשיב שחוקים נחקקים ברשות המחוקקת, יש כללים. אני ואתם לא יכולים להמציא חוקים, הכנסת ממציאה את החוקים. הדבר האחרון, שלטון החוק חייב להלום את השיטה הדמוקרטית. החוק שלנו, שקובע מה מותר לנו לעשות ומה אסור לנו לעשות, חייב להיות כזה שמאזן בין הכלל לבין הפרט, אבל בעיקר חייב להשתלב בקופסה הגדולה או במטרייה הגדולה שנקרא דמוקרטיה. שהיא המסגרת שבה כולנו פועלים. אחרי שווידאתי שיש לי לפחות שלושה היבטים שונים של המושג, אני יכול לעבור לשאלה הבאה, אבל תמיד לחזור לשאלות העזר ולראות שעניתי על כמה שיותר מהן. אז ראינו שאלת אירוע דו-צדדית, ראינו שאלת ידע פשוטה. אנחנו עוברים יד לשאלת ידע מורכבת, שאלת אשכול, אבל רגע, אני אשמח. לראות האם יש לכם שאלות, שאלות בין אם זה על מבנה בחינת הבגרות, עליה דיברנו, בין אם זה על שאלות ידע פשוטות או על שאלות אירוע, או על כל נושא אחר לקראת הבגרות מחר, אני עוקב תוך כדי אחרי השאלות שאתם ממלאים. אם יהיו כאן שאלות שאנחנו יכולים לענות עליהן כרגע, אנחנו כמובן נשמח לעשות את זה. או, אני רואה שזה לא יתרענן הרבה זמן, ולכן עכשיו אני... אה, אוקיי, okay, אז אנחנו מיד נעבור אה, להשיב לשאלות, ורגע לפני שאנחנו עוברים לשאלת אשכול, אנחנו נעבור לסרטונים, שני סרטונים, שיציגו לכם רגע דרך אחרת להיזכר במושגים שהם מושגים קריטיים לבחינה ובכלל להבנת לימודי אזרחות. בזמן הזה ננסה לענות על שאלות שאתם שואלים. קדימה, שני סרטונים, ואנחנו חוזרים. מושג על קצה המזלג, והפעם עקרון הכרעת הרוב. בכל חברה אנושית קיימות מחלוקות ואי הסכמות, וחשוב למצוא דרכים להכריע במקרים כאלו. הכרעת הרוב הוא עיקרון הקובע שכאשר קיימת דילמה שעומדת להצבעה, אז מתוך כמה אפשרויות מתקבלת זו שרוב המצביעים תומכים בה. כאשר מתקבלת החלטה, המיעוט שהתנגד לה מחויב לקבל אותה ולפעול בהתאם. מדוע דווקא בשיטה זו מקבלים החלטות בדמוקרטיה? ובכן, הכרעת הרוב היא העמדה הקרובה ביותר לרצון הכלל, ולכן היא המוצדקת ביותר למימוש שלטון העם. מכאן, שגם ככל שהחלטה מסוימת מתקבלת ברוב גדול יותר, היא נהנית מלגיטימציה רחבה יותר. עקרון הכרעת הרוב מעניק כמובן כוח משמעותי מאוד לרוב, אולם גם עליו מוטלות מגבלות. אסור לרוב לקבל החלטות שפוגעות באופן לא סביר ובלתי מוצדק בזכויות יסוד, ובמיוחד בזכויות המיעוט. אם הרוב עושה שימוש לרעה בכוח שלו כדי לפגוע במיעוט, הדבר מכונה עריצות הרוב, ואז חובה על המיעוט להתנגד להחלטה. כדי להדגים את עקרון הכרעת הרוב, נדמיין שבעיר כלשהי התלבטו אילו אומנים להזמין לאירוע ציבורי גדול. מועצת העיר התכנסה, והרוב בה החליט להזמין אומן מסוים. ומרגע שהתקבלה ההחלטה, גם המתנגדים קיבלו אותה וסייעו לקידום האירוע. לעומת זאת, בבית נבחרים של מדינה אחרת התקבלה החלטה לבטל את אחד מזרמי החינוך של קבוצת מיעוט דתית כלשהי. למרות שההחלטה התקבלה ברוב קולות, המיעוט שנפגע ראה בכך מקרה של עריצות הרוב, מכיוון שמדובר בפגיעה בלתי סבירה בזכויותיו, והחליט להתנגד לה ולפנות לבית המשפט בנושא. סובלנות המילה סובלנות מגיעה בעברית משורש סב"ל, בדומה למילה לסבול. מדוע? סובלנות היא היכולת לקבל את האחר השונה מנו, בדעותיו, באורח חייו ועוד. הסובלנות באה לידי ביטוי כאשר אותו אדם גורם לאי נחת ואף סבל ממשי, או אז להמדד את מידת הסובלנות שאני מפעיל. בפועל, סובלנות משמעה שעל האדם להעניק יחס מכבד לאנשים השונים ממנו, לדעותיהם ולאורח חייהם. למשל, אם אדם אחר מבטא עמדות פוליטיות שגורמות לאי נחת, חשוב לכבד זאת גם אם איני מסכים איתנו. גם על המדינה לגלות סובלנות, ולא להפעיל סמכות שלטונית או לנקוט באמצעים אלימים ומתכאים כלפי עמדות ביקורתיות או מרגיזות. דוגמה לכך היא שגם אם אדם או קבוצה מבקשים להפגין ולהביע עמדה המנוגדת לעמדת הרוב או לעמדת השלטון, על המדינה לכבד זאת ולאפשר זאת. יש המדמים את הסובלנות לשרירו, אותו צריך לחזק ולשפר כל הזמן, שכן רק בחברה סובלנית ניתן יהיה לממש את חופש הביטוי ואת הפלורליזם, הוא ריבוי הדעות. אוקיי, okay, אז קודם כל אנחנו מקווים שהסרטונים היו לכם נעימים ונחמדים, כי זאת גם דרך חביבה ללמוד. אני רוצה לענות על שתי שאלות שצדו את עיניי, אבל רגע לומר. הרבה מהשאלות עסקו בחומר, בתוכן, שלחלקכם לא ברור, או שהייתם רוצים חיזוק בו וכולי. אז קודם כל, אנחנו, בהמשך המפגש שלנו, ממש בעוד כמה רגעים, נעסוק בנושא אחד, שגם חלק מהאנשים ביקשו אותו בשאלות, והוא חוקי יסוד. נושאים אחרים, א', בשיעור שלנו בשבע אנחנו ניגע בעוד נושאים ונתייחס לחלק מהדברים שביקשתם, אבל בדיוק מופיע לכם עכשיו בתחתית המסך, בסיום המשדר, כרגע הכישורים שם עוד לא פעילים, אבל בסיום המשדר ייפתחו שם קבוצות וואטסאפ, ובכל קבוצת וואטסאפ יהיה מורה והם יענו לכם על שאלות. כך ששאלות תוכן שאליהן אני לא אתייחס כאן, אתם תוכלו לקבל מענה שם. שאלה אחת שהתייחסה לניהול הזמן בבחינה. איך יודעים כאשר בזבזתי יותר מדי זמן על שאלה? אז ככה, תראו. בואו נתחיל עם uh, כללי אצבע. אף שאלה לא אמורה לקחת יותר מ-20 דקות. פשוט כי אם תיקחו את כל השאלות ביחד ותחברו, אתם לא אמורים להגיע למספרים כאלו. אתם רבע שעה על שאלה, זה כנראה כבר יותר מדי זמן, בהנחה אבל שיש שאלות שכן ילכו יותר מהר. 20 דקות אמור להיות לרובכם גבול עליון. שוב, אתם גם מכירים את היכולות של עצמכם. יש אנשים ששאלות מסוימות כותבים מאוד מהר, ובשאלות אחרות מאוד מתעכבים, אבל אם אתם רוצים מספר אצבע, 20 דקות לשאלה, זה די ויותר, לרוב זה פחות. שאלה אחרת שנשאלה, וסליחה שאני... אסתכל כאן, זה האם המושגים, או לפחות חלק מהם, השתנו בעקבות החקיקה של חוק יסוד, מה שמכונה חוק יסוד הלאום, בשמו המלא, חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. אז אם אתם קיבלתם באיזשהו שלב במהלך הלמידה שלכם רשימות מושגים מהמורים שלכם, יכול להיות שקיבלתם רשימות מושגים שעודכנו על ידי המורה, ויכול להיות שלא, אבל... רשימות המושגים, אם ראיתם את הרשימות הרשמיות, לא כוללות עדיין את חוק הלאום. יחד עם זאת, אם אתם בקיאים בו, ואתם יודעים את התוכן שלו, ואולי גם דיברתם בשיעור על מה הוא מעדכן במושגים שלנו, בחינת הבגרות, יתקבל בה כל דבר שהוא נכון. אם זה הופיע במושג של משרד החינוך, פשוט כי זה עוד לא הספיק להתעדכן, זה יתקבל, זה בסדר גמור. ואם... אתם עונים לפי המציאות, כלומר לפי מה שהחוק באמת משנה, זה גם מתקבל, זה בסדר גמור. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אז אנחנו עברנו שאלת אירוע דו-צדדי ושאלת ידע פשוטה, אנחנו עוברים לשאלת אשכול. אנחנו ניתן דוגמה מתוך אשכול תקשורת ופוליטיקה, אבל אה, בטח חלקכם אומרים, רגע, אבל לא למדתי את האשכול הזה. זה בסדר גמור. גם אם לא למדתם את האשכול הזה, אנחנו נדבר תכף על איך עונים עקרונית על שאלת אשכול. אם למדתם אשכול אחד, כמובן אתם אה, מתבקשים לענות קודם כל עליו, אלא אם כן אתם מגלים שאתם לא יודעים. אבל אם למדתם שני אשכולות ואולי יותר, אתם מוזמנים לבחור באשכול שאתם בקיאים בו יותר. כל האשכולות שוקלים את אותו המשקל, הכוונה יש להם את אותו הניקוד. הדבר השלישי, אם למדתם רק אשכול אחד, ואתם מרגישים שאתם שולטים מספיק בחומר ואתם רוצים ללמוד עוד אשכול, אנחנו נפרסם בסוף, גם רש... בקבוצות הוואטסאפ, דרכים ללמוד באופן עצמאי את האשכולות באמצעות סרטונים, ותוכלו להרחיב את הבחירה שלכם בבגרות. שימו לב איך נראית שאלת אשכול, מורכבת תמיד משני חלקים. חלק ראשון, הצג את המושג, בהקשר שלנו, חיסיון עיתונאי. הסבר כיצד חיסיון עיתונאי תורם למימוש של חופש הביטוי. כלומר, שימו לב, יש לנו כאן שני חלקים נפרדים. זה חשוב ממש. תדעו שאפשר ומקבלים ניקוד על כל חלק בנפרד במידה מסוימת. כלומר, הצגת המושג חיסיון עיתונאי. זה שלב ראשון, עונים עליו, וכבר הוא מקבל אחוזים ניכרים מהתשובה. חלק השני הסבר כיצד חיסיון עיתונאי תורם למימוש של חופש הביטוי. קודם כל, יש לי כאן בעצם משימה נסתרת. אני חייב להגדיר גם את המושג השני, לא רק להציג את המושג חיסיון עיתונאי, אלא גם להציג את המושג חופש הביטוי. ורק אז להראות איך חיסיון עיתונאי תורם למימוש של חופש הביטוי. כלומר, בתשובה שלי שלושה שלבים. שלב ראשון, אני מגדיר מהו חיסיון עיתונאי. אתם זוכרים את שיטת המחץ שלנו, שאלות בצד? חיסיון עיתונאי. מה זה? מה זה אומר חיסיון עיתונאי? לא העיתונאי חסוי, אלא לעיתונאי מותר לשמור על המקורות שלו חסויים. למה מקפידים על חיסיון עיתונאי? כדי שעיתונאים לא יחששו לפרסם דברים, כדי שאנשים לא יחששו להעביר מידע לעיתונאים, כדי שהתקשורת תמלא את תפקידה ככלי בקרה ופיקוח. מה שמכונה כלב השמירה של הדמוקרטיה. איך עושים את זה? זה אומר שבלי החלטה של שופט עיתונאי לא חייב לומר על מה הוא התבסס, וכולי וכולי. יש לנו כאן הגדרו, הגדרה. שימו לב, עיתונאי רשאי שלא לחשוף את מקורותיו. שימו לב, זה רשאי, הוא יכול, אבל מותר לו שלא. זה נועד למנוע את החשש של מי שמעביר לו מידע. וזה לא מוחלט. קודם כל, העיתונאי יכול להחליט שהוא שובר את החיסיון, זאת החלטה שלו, אבל בעיקר בית המשפט יכול לחייב עיתונאים במקרים מאוד מסוימים להעביר את המידע. <coughs> סליחה, זה המושג הראשון, אבל אני מזכיר לכם, השלב השני הוא להגדיר את המושג השני, והמושג השני שלי כאן הוא חופש הביטוי. אם כך, אני עובר למושג חופש הביטוי ולשאלות שלי. מה זה חופש הביטוי? חופש ביטוי, חופש זה אומר חירות, אפשרות לעשות משהו, אסור לי להשתמש בביטוי, אז להביע. החירות שלי, האפשרות שלי להביע את עצמי. למה? כי ככה אני מגשים את עצמי. איך אני עושה את זה? בכל דרך שאני רוצה. מתי אני מביע את עצמי? מתי שאני רוצה? תחת כל במה שמאפשרת לי לעשות את זה. וכולי וכולי, והנה ההגדרה. לכל אדם הזכות לבטא את עמדותיו בפומבי, כלומר אל מול אנשים, זה לא כתיבה למגירה, בכל דרך שהוא רוצה, בלבוש, בפולחן, בתקשורת, בדיבור, בכתב <coughs> וכולי, סליחה. החלק השלישי, רק הוא עונה לחלק לשאלה המלאה. הסבר כיצד חיסיון עיתונאי, שלב א', תורם למימוש חופש הביטוי, שלב ב'. את זה אני אסביר באמצעות החלק המקשר. מה זה אומר? אני צריך למצוא נקודה שמקשרת בין חיסיון עיתונאי לבין חופש הביטוי. הנקודה המקשרת כאן היא שבאמצעות חיסיון עיתונאי, אנשים יכולים להביע את עצמם, להעביר מידע שיש להם לאחרים, בלי לחשוש שיעונה להם כל רע. ולכן אנחנו בחלק השלישי השמאלי ביותר. החיסיון מאפשר לכל אדם להעביר כל מידע, עמדה או ביקורת על השלטון לאמצעי התקשורת ללא חשש שהוא ייפגע מהפרסום. ובכך מתממש חופש הביטוי שלו. עכשיו אני רוצה לתת לכם חצי עצה. יכול לקרות מצב שאתם ניגשים לשאלת האשכול שלמדתם ואתם לא בטוחים בה. לעומת זאת אתם רואים אשכול אחר שלא למדתם ואתם חושבים שאתם יודעים עליו יותר. ראשית, זהירות. האשכול שלמדתם כנראה שאתם יודעים עליו יותר ממה שאתם חושבים. ואם תיקחו את המושגים ותשאלו את שאלות העזר, אתם תראו שאתם יודעים לא מעט. אבל... הגעתם למצב שאתם אומרים, אתם לא יודעים מספיק כדי לענות, ויודעים לענות על מושגים אחרים, תזכרו את שאלות העזר שלנו, תפצחו את שני המושגים, את המושג הראשון תגדירו באופן מלא, את המושג השני תגדירו באופן מלא, ואז תראו מה מבקשים מכם. איך מושג א' תומך במושג ב', מחזק אותו, אולי מחליש אותו, אולי פוגע בו, תראו מה מבקשים ותמצאו את נקודת החיבור. עדיפו תמיד לאשכול שלמדתם, אבל אם לא, תפצחו את שני המושגים באשכול אחר ותיצרו את הקשר כמיטב הבנתכם. הלאה, סוג אחרון שנעסוק בו במפגש הזה, בבחינה שאלות 20 ו-21 שאלות עמדה, אתם, אתם צריכים לבחור אחת מהן. יש לכם, אנחנו רואים כאן עכשיו, שאלה לדוגמה מתוך, <coughs> סליחה, מתוך הבגרות האחרונה. בשנים האחרונות קמו בישראל בתי ספר פרטיים חדשים שהגישה החינוכית ותוכנית הלימודים שלהם מיוחדות ומתאימות לתלמידים רבים. התשלום הגבוה שלעיתים נדרשים לשלם לבתי ספר אלה וכן תנאי הקבלה שלהם אינם מאפשרים לכל תלמיד להתקבל ללימודים בהם. יש התומכים בקיומם של בתי, של בתי הספר האלו ויש המתנגדים לכך. הבא את עמדתך בעניין זה. הצג שני נימוקים המתבססים על מושגים מתחום האזרחות, נימוק אחד לעמדתך ונימוק אחד אחר, כלומר, לעמדה המנוגדת לשלך. בכתיבתך, הקפד על הרכיבים הבאים: טענה, הצג את עמדתך באופן ברור, הנמקת עמדתך, הצג נימוק לעמדתך המבוסס על מושגים וידע מלימודי אזרחות, והנמקת העמדה המנוגדת, כלומר, הצג נימוק לעמדה המנוגדת לעמדתך המבוסס על מושגים וידע מלימודי אזרחות. אוקיי, זאת השאלה. נשמעת גדולה? בואו נראה שאנחנו מפרקים אותה. שלושה חלקים. ואנחנו פותרים את זה יחסית בקלות. אם כך, נשאיר רק את החלק של השאלה, בלי ההנחיות. שאלת עמדה, או התשובה לשאלת עמדה, מתחלקת לשלושה שלבים. השלב הראשון הוא הטענה שלכם. השלב השני הוא הנימוק שתומך. והשלב השלישי הוא הנימוק שמתנגד לטענה שלכם. שימו לב, זה כתוב לכם בבחינה בתור א', ב', ג'. אני מציע לכם עצה בבחינה, תכתבו א', טענה נקודותיים. ב', נימוק תומך נקודותיים, ג', נימוק מתנגד נקודותיים. אל תסמכו על הזיכרון, תכתבו. טענה. אני מציג בפניכם כאן שתי טענות אפשריות. וכמובן שאתם צריכים לבחור רק אחת, לכתוב רק אחת בבחינה, אבל בואו נלמד רגע משהו על ניסוח טענה. ראו את הטענה מצד ימין. אני תומך בקיומם של בתי ספר פרטיים שהקבלה אליהם מחייבת שכר לימוד גבוה ותנאי קבלה. לחלופין, בצד שמאל, אני מתנגד לקיומם של בתי ספר פרטיים שהקבלה אליהם מחייבת שכר לימוד גבוה ותנאי קבלה. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן משפט. שכולל שני דברים, שימו לב, תוכלו לחזור אליי? שימו לב. עמדה שלי, אני תומך או אני מתנגד, עמדה ברורה. אפשר לומר אני בעד, אני נגד, אני חושב שכן, אני חושב שלא, אבל תגידו איפה אתם בסיפור הזה. הדבר השני, זה לא... אי אפשר להסתפק רק בחלק של אני בעד. אני בעד מה? אני תומך בקיומם של בתי ספר פרטיים שהקבלה אליהם מחייבת שכר לימוד גבוה ותנאי קבלה. כלומר, אני נותן משפט מלא, עצה. כשאתם מנסחים את הטענה שלכם, הטענה צריכה להיות מובנת גם למי שלא קרא את השאלה. שימו לב, יש שאלה, אבל כשיושב הבוחן וקורא את התשובה שלכם, התשובה אמורה לעמוד בפני עצמה בשאלת עמדה. כלומר, אפשר לקרוא אותה במנותק לחלוטין מהשאלה. אני תומך בקיומם של בתי ספר פרטיים וכולי וכולי. ואז אני עובר לכתוב את הנימוקים שלי. נימוקים בשאלת עמדה, גם הנימוק התומך וגם הנימוק המתנגד, סליחה, בנויים באותו האופן. שם המושג עליו אני מתבסס, הגדרת המושג וכיצד המושג תומך בטענה שלי, או במושג מתנגד, כיצד המושג תומך בטענה ההפוכה או מתנגד למושג שלי. מה זה אומר? בואו ניקח כאן דוגמה, וכמובן אותו הדבר יהיה לצד השני, אני כמובן בוחר, אני עונה או ב"אני תומך" או ב"אני מתנגד", אתם לא צריכים את כל הטבלה. בואו ניקח כדוגמה רק את הצד הימני שלה, אני תומך בקיומם של בתי ספר פרטיים שהקבלה אליהם מחייבת שכר לימוד גבוה ותנאי קבלה. שם המושג כאן עצתי, ייקחו לכם דף טיוטה ותכתבו את כל המושגים שקשורים לסוגיה עוד לפני שהחלטתם האם הם תומכים בה או מתנגדים לה. בתי ספר פרטיים, זה מעלה לי בראש את הזכות לחינוך, וזה עולה כסף, אז זה מעלה לי גישות כלכליות חברתיות. ויש כאן עניין שיש כאלו שיכולים להתקבל, וכאלה שלא יכולים להתקבל, אז בטח שוויון נכנס, ואם שוויון אז תמיד יש לי את מושגי המשנה, שזה אפליה, פסולה, הבחנה מותרת והעדפה מתקנת, וכולי וכולי. אני עושה רשימת מושגים, ואז, אני לא לוקח את הראשון שכתבתי, ואני לא לוקח את זה שהכי קל לי להגדיר. אני בוחר את המושג שהכי תומך בטענה שלי. אם אני תומך בקיומם של בתי ספר פרטיים שעולים כסף ולא כולם יכולים להת... להתקבל אליהם, המושג שהכי תמוך בטענה שלי לדעתי זה חירות, חירות כלכלית. אני רוצה שילדים של ההורים שלהם יש כסף, שלהם יש כסף, יוכלו לבחור את החינוך הטוב ביותר שהכסף שלהם יכול לתת להם. אני לא יכול לכתוב את זה ככה, רגע, לאט. שם המושג, ערך החירות. הגדרת המושג, מה זה חירות? חירות זה חופש. חופש לעשות כל מה שאני בוחר. למה? כי חופש הוא הגשמת ערך האדם, אחת הדרכים. איך עושים את זה? המדינה לא צריכה להתערב במה שאני עושה. מתי? בכל בחירה שלי בחיים אני צריך לקבל חופש מקסימלי, וכולי וכולי. הגדרתי את ערך החירות? עכשיו אני אומר איך ערך החירות תומך בטענה. אני תומך בקיומם של בתי ספר פרטיים כי אני חושב שהורים צריכים להיות מסוגלים להשקיע בחינוך של הילדים שלהם גם כספית. אני חושב שהם צריכים לקבל בחירה. ואם יש בית ספר שהם רוצים לבחור בו, הם צריכים לקבל את האפשרות גם אם הוא עולה יותר כסף וכולי. נימוק מתנגד, למשל יש שוויון, על מטעמי קוצר הזמן שלנו, לא נעשה כרגע את המהלך כולו. אני מקווה שהמבנה ברור. אנחנו עוברים לראות עוד שני סרטונים על מושגים חשובים, בזמן הזה אנחנו נקרא עוד שאלות, אתם מוזמנים גם להמשיך ולשאול עוד שאלות בקישור שמופיע כאן, סליחה, ומיד חוזרים, שני סרטונים, וניפגש. מושג על קצה המזלג, והפעם עיקרון שלטונה. הפירוש המילולי של המילה דמוקרטיה הוא שלטון העם, ולכן עיקרון זה נחשב ליסוד השיטה הדמוקרטית. שלטון העם קובע שכלל האזרחים הם הריבון ומקור הסמכות השלטונית במדינה. למה הכוונה? שהאזרחים הם אלו שבסמכותם לקבל החלטות בנושאים השונים הקשורים במדינה, חקיקה, ביצוע ושיפוט. בעבר התקיימה דמוקרטיה ישירה, בה האזרחים קיבלו בעצמם את ההחלטות בענייני ניהול המדינה, ללא מתווכים או נציגים. שיטה זו קשה למימוש במדינות מודרניות, גם בשל גודלן העצמו, והקושי הטכני בשילוב האזרחים בכל החלטה, אולם בעיקר, מכיוון שהאזרחים טרודים בעמל יומם, ואין להם את הפנאי או המומחיות לעסוק בסוגיות של ניהול ענייני המדינה. במקום שיטה זו, מתקיימת כיום דמוקרטיה עקיפה או ייצוגית, בה האזרחים בוחרים נציגים שישלטו במדינה בשמם ולמענם, לזמן קצוב המוגדר בחוק. הדוגמה הברורה ביותר לעיקרון שלטון העם, היא משאל העם כלומר, הפניית שאלה לאזרחים על מנת שיקבלו החלטה בסוגיה עקרונית הקשורה לניהול ענייני המדינה. בחלק ממדינות אירופה למשל, התקיימו בשנים האחרונות משאלי עם לגבי חברות באיחוד האירופי, והאזרחים עצמם החליטו האם מדינתם תצטרף לאיחוד או לא. ברוב המדינות, תוצאות משאל עם מחייבות את המדינה, אולם לעיתים התוצאות מוגדרות ככלי מייעץ בלבד למחוקקים. שלטון העם מתממש לרוב באמצעות בחירות. לכן, מדינות שלא מקיימות בחירות, או שהבחירות בהן חלקיות ופגומות, נחשבות למדינות שלא מקיימות את עיקרון שלטון העם במלואו, ומכאן שהן אינן דמוקרטיות חופשיות. הגבלת השלטון השלטון במדינה דמוקרטית צריך להיות אחראי ומוגבל. למה הכוונה? השלטון במדינה נחשב לגוף חזק ואף מאיים, ומחזיק באמצעים שונים המעניקים לו עוצמה רבה, כמו מקורות מידע, מנגנוני אכיפה ועוד. מכיוון שקיים חשש שהשלטון ינצל את כוחו לרעה ויפגע בזכויות האזרחים, חשוב להגביל אותו ולרסן את כוחו. קיימות דרכים שונות למנוע את עריצות השלטון, למשל שיטת הפרדת הרשויות, קיום חוקה ואמצעים נוספים. חלק מן הביקורת על השלטון מגיעה מצידם של מוסדות רשמיים במדינה, שהחוק מסמיך כדי להגביל ולרסן את השלטון. דוגמה לכך הוא מוסד מבקר המדינה או מערכת המשפט. חלק אחר מהביקורת על השלטון אינו מבוסס על הסמך החוקית, אלא הוא מגיע מן האזרחים עצמם או ומארגונים שונים שעושים זאת מיוזמתם. דוגמאות לכך ניתן לראות בהפגנות או בתחקירים המפורסמים באמצעי התקשורת. שילוב של אמצעים אלו מרסן את כוחו העצום של השלטון ודורש ממנו להיות אחראי למעשיו. אוקיי, okay, אז קודם כל אנחנו מקווים שהיה לכם מעניין לצפות בסרטונים. אנחנו בינתיים עברנו על השאלות שלכם. אני שוב uh, מבחין בין שני סוגים, וגם אתם מבחינים, אני רואה שאתם מסמנים מה עכשיו ומה אחר כך. שאלות שהן שאלות של דברים שלא ברורים לכם, שאתם באמת לא יודעים מהן ואתם רוצים חזרה. יהיו קבוצות וואטסאפ שיפתחו בערך אה, בעוד עשר דקות, תוכלו להיכנס אליהן, ושם אה, יהיו מורים שיוכלו לענות לכם על שאלות. אתם מוזמנים לשאול שם הכל, גם אני אהיה אחד מהמורים האלו באחת מהקבוצות, אה, והכל שם יוכל אה, לעבוד לרשותכם עד מחר בבגרות, כמובן שבלילה אה, לא בהכרח נענה, אבל אתם יכולים גם לענות אחד לשני, זה היופי בקבוצות וואטסאפ. שאלה אחרת שחזרה די הרבה, אני מצטער שאני עושה ככה, שאלות שלכם מופיעות לי על מסך כאן, זה איך אפשר לזכור את המושגים? יש המון מושגים, אם אפשר לקבל טיפים לזכירת המושגים. אז אני רוצה להתחיל עם משהו אחר שהוא לא טיפים לזכירת המושגים, הוא רגע להירגע עם משהו. מה שחשוב זה להבין מושגים ולדעת מושגים. ולא בהכרח לזכור מילה במילה. אם אתם מבינים את uh, המושג עצמו, אתם תדעו איך לענות עליו באמצעות שאלות העזר שלנו. אני רוצה להראות לכם דוגמה קטנה, ובאמצעותה אנחנו גם נעשה חזרה זריזה על נושא שמי יודע, אולי הופיע בבחינה ואולי לא. נושא חוקי היסוד בישראל. אנחנו נדבר רגע על מיפוי המושגים בו. על הקשרים בין המושגים ועל איך זוכרים מושג. אז ככה, כשאנחנו מדברים על חוקי יסוד, יש בעצם חמישה, אולי אפילו ארבעה מושגים שאנחנו צריכים. א', יש את המושג חוקה, אבל חוקה למדנו עוד בפרק הגבלת השלטון, ואנחנו זוכרים פחות או יותר מה זה חוקה, זה מסמך על שקובע כללים גם להתנהלות הרשויות וגם <coughs> סליחה, וגם לשמירה על זכויות האדם והאזרח ולשמירה על אופי המדינה, אבל זה מפרק אחר. חוקי היסוד מתחילים בפשרת הררי, בהבנה של מהם מה חוקי היסוד בישראל, ובשני חוקים מדגימים שאתם צריכים לדעת, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק. הדבר הזה הוא לא רשימת מכולת, הוא רשימה עם היגיון, וזה המשמעות של מיפוי מושגי. דבר ראשון, כדי להבין מושג, תבינו למה הוא קשור. מושגים הם לא רשימות מכולת, הם עם איזשהו היגיון. אני רוצה להסביר לכם את ההיגיון של פרק חוקי היסוד. תראו שתכף זה יעזור לכם אפילו בהגדרות של המושגים עצמם. אמרנו מה זה חוקה, מסמך עקרוני, גדול, יסודי. במגילת העצמאות כתוב שתיכתב חוקה תוך חצי שנה. אנחנו יודעים שזה לא קרה. אז חוקה אין בישראל, אבל זה לא שהחליטו להתעלם ממה שכתוב במגילת העצמאות. כבר הכנסת הראשונה מנסה לקבל החלטה בנושא, והיא מחליטה. היא מחליטה שישראל לא תצא עם חוקה אחת גמורה, יש לזה כל מיני סיבות, זה לא חשוב לענייננו כרגע, היא מחליטה שהחוקה שלנו ניקח בשביל הזמן, והיא תיכתב פרקים פרקים. כל פרק נכתוב אותו בנפרד, וכשכל הפרקים האלו יהיו גמורים, נאחד אותם לכדי מסמך אחד ונקרא לו חוקה. לדבר הזה, להחלטה הזאת, שהחוקה לא תהיה מלכתחילה מסמך אחד, אלא תיכתב פרק אחרי פרק, ובסוף כל הפרקים האלו יהפכו לסדרה, קוראים פשרת הררי. כלומר, בישראל אין חוקה, אלא באמצעות פשרת הררי. יש חוקי יסוד. פשרת הררי על שם חבר הכנסת יזהר הררי, שהוא זה שניסח את הפשרה הזאת. אתם יכולים לנסות לזכור איך השם שלו קשור לזה, אבל הוא פשוט היה איש. איש שאמר, רגע, במקום בינג' לחוקה, פרק כל שבוע. בהקשר שלנו, לא כל שבוע, כל עשור, מתישהו נגיע לחוקה. עכשיו, אנחנו לא נסתפק באמירה הזאת, אוקיי, יש חוקי יסוד בישראל. אנחנו רוצים להבין מהם מה חוקי היסוד. אמרה פשרת הררי, ייכתבו פה פרקים-פרקים. כל פרק בחוקה שלנו נקרא חוק-יסוד, והפרק הזה עוסק או באופי המדינה, או ביחסים בין הרשויות, או, <coughs> סליחה, בהגנה על זכויות האדם והאזרח. חלק מהחוקים למדתם בפרקים קודמים. למשל, ב... <coughs> אני מצטער, כן, אני אשתה, זה הרבה זמן לדבר, אני מקווה שאתם מקבלים הם... את זה בהבנה. חלק מהחוקים למדתם בשלבים קודמים בתוכנית הלימודים. אולי למשל המורה הדגים שאחד מחוקי היסוד בישראל ששומר על אופי המדינה הוא חוק יסוד הלאום, שדיברנו עליו קודם, אבל גם חוק יסוד ירושלים בירת ישראל, שקובע שישראל, שירושלים היא הבירה של המדינה. אבל אנחנו נדגים את חוקי היסוד שלנו באמצעות שני חוקי יסוד שעוסקים בזכויות. חוקי היסוד בישראל נבדלים מחוקים רגילים בשלושה דברים. קודם כל, בגלל שהם פרק בחוקה, אז אין להם תאריך חקיקה. זה לא שלא היה תאריך חקיקה, אבל אומרים, גם בפרקים בספר אין תאריך. אין משהו שחשוב יותר מאחרים, כל הפרקים הם במעמד שווה, ולכן אין שנת חקיקה. הדבר השני, המבנה של חוקי היסוד שונה ממבנים של חוקים אחרים, הם לרוב חוקים יותר הצהרתיים. מה זה אומר? הם אומרים מה צריך לעשות, לרוב אין שם ירידה לפרטים. לרוב. הדבר השלישי, לחלק מחוקי היסוד יש נוקשות, יש מעמד גבוה יותר משל חוקים אחרים, וקשה יותר לשנות אותם ביחס לחוקים אחרים. חוק רגיל, לרוב אפשר לשנות ברוב רגיל בכנסת. חלק מחוקי היסוד הם חוקים שיש עליהם הגבלה. מה זה הגבלה? או שריון, שזה אומר שבשביל לשנות סעיף מסוים או את כל החוק צריך רוב בכנסת גדול, לפעמים 61, לפעמים יותר. חלק מהחוקים הם חוקים שיש בהם פסקת הגבלה או פסקת התגברות, שזה אומר פסקת הגבלה מתי, איך, פסקת הגבלה אומרת, באילו תנאים חוק אחר נפסל כשהוא מתנגש בחוק יסוד. כלומר, כיצד חוקי היסוד מגבילים? את החוקים הרגילים, ויש גם פסקת התגברות בחוק יסוד חופש העיסוק, שמיד נגיע. אנחנו עכשיו רוצים להגדיר חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק. אנחנו צריכים לדעת במה הם עוסקים, אנחנו צריכים לדעת מה המבנה שלהם, ואנחנו צריכים לדעת האם הם נוקשים או משוריינים. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו קובע את הזכויות הבסיסיות ביותר של כל אחד מאיתנו, חירות, כבוד, אבל גם זכויות נוספות, קניין, פרטיות, באזכור כללי ועוד. החוק הזה הוא חוק בעל מעמד גבוה יותר ויש בו פסקת הגבלה. כלומר, חוק רגיל לא יכול לסתור אותו כי הוא חוק יסוד. חוק יסוד חופש העיסוק אומר שבישראל כל אחד יכול לעסוק להיות בעל מקצוע בכל נושא שהוא רוצה. זה לא אומר שכל אחד מאיתנו יכול מחר בבוקר לקום ולהחליט שהוא רופא, כמובן. אנחנו צריכים עדיין לעמוד בתנאים שנקבעו לכל מקצוע, אבל אסור למנוע מאיתנו את האפשרות הבסיסית לעסוק במשלח יד כלשהו. חופש העיסוק, גם הוא, בעל מעמד, חוק יסוד חופש העיסוק, בעל מעמד גבוה יותר משל חוקים אחרים, ויש בו פסקת הגבלה. וגם פסקת התגברות, כלומר במקרים מסוימים המחוקק, הכנסת רוצה לחוקק חוק שיסתור את חופש העיסוק, היא יכולה והתנאים לזה מפורטים בחוק. כשאנחנו מגדירים חוק יסוד, למשל כבוד האדם וחירותו, מעבר לכך שנענה על השאלות השונות, מה הוא, למה הוא נחקק, מה הוא כולל, מדוע, מי, על מי הוא חל וכולי, אנחנו גם נסביר שהוא חלק מחוקי היסוד בישראל ולכן יש לו צורה שונה, מעמד שונה ותפקיד. וכשנסיים אה, את ההגדרה, נוודא שאנחנו יכולים גם לתת דוגמאות. כלומר, איפה החוק הזה משפיע על החיים שלנו. אנחנו, כשאנחנו מסיימים את החלק הזה, אני רוצה להדגים לכם איך אנחנו יודעים. מושג, ולא רק זוכרים אותו. כל מי ששאל אותי, והיו באמת המון שאלות דומות על איך משננים את המושגים, אם יש לכם זיכרון טוב, זה מעולה, תשננו. אבל לזכור זה לא מספיק, צריך גם להבין, ולזכור ולהבין ביחד זה לדעת, לדעת מושג. אני רוצה להראות לכם דוגמה לאיך אנחנו יודעים את המושג פשרת הררי. כדי לדעת מושג, שלב ראשון אנחנו נשתמש בשאלות העזר. זוכרים, נכון? פשרת הררי, מי, למה, כמה, כיצד, עשינו את זה קודם. שלב שני, הקשרים למושגים אחרים. מהחלק הקודם, פשרת הררי מגשרת בין ההתחייבות במגילת העצמאות לכתוב חוקה, אלה מושגים קשורים, לבין זה שבסופו של דבר יש בישראל חוקי יסוד. אלה המושגים הקשורים. דוגמאות, דוגמאות לכל מושג, למשל דוגמאות לפשרת הרר יהיו באמצעות חוקי יסוד של שקיימים בישראל. כיצד הפשרה הזאת באה לידי ביטוי. אם הצלחתי לגבי מושג, כל מושג, לשאול שאלות עזר, להביא הקשרים למושגים אחרים ולתת דוגמאות, אני יודע את המושג. אני אתן לכם את זה רגע מנושא אחר לגמרי. ישאלו אותי עכשיו מהי... הזכות לקניין. אני הולך למה שמופיע לכם בצד שמאל, שאלות עזר, הקשרים למושגים אחרים, דוגמאות. שאלות עזר, הזכות לקניין, מה זה? זכות, כלומר, מגיע לי משהו וכולי. למה? כי הרכוש שלי הוא שלי, הוא מגיע לי, אני עבדתי בשבילו וכולי. איך שומרים על זה? אסור למישהו לקחת לי את הרכוש. אסור למישהו להגיד לי איך להשתמש ברכוש שלי. המדינה אמורה לא להתערב לי ברכוש יותר מדי, אבל גם אדם אחר, אני יכול גם לעשות עם הרכוש שלי כל דבר שאני רוצה, גם שלא יגידו לי מה לעשות איתו, לרוב בניגוד לרצוני. זה כמובן לא מוחלט הסיפור הזה. איזה סוגים של רכוש יש לי? יש לי רכוש פיזי, ציוד, ויש לי... רכוש קניין רוחני, המצאות, פטנטים וכולי. כדי להבין מושג, אני שואל שאלות עזר ורואה שאני מבין אותו מכל הצדדים, אני מסוגל לענות על כמה שיותר שאלות. הקשרים למושגים אחרים. זכות לקניין קשורה לזכויות בכלל, לחירויות. קשורה למושגים נוספים, כמו למשל גישות כלכליות חברתיות. יש גישה שבה מטילים יותר מיסים, זה פוגע לי בקניין. יש גישה שבה מטילים פחות מיסים, זה נותן לי יותר קניין. דוגמאות, דוגמאות לקניין, הפלאפון שלי, האוטו שלי, פטנט שהמצאתי, ספר שכתבתי. ככל שאני נותן יותר שאלות, הקשרים ודוגמאות, אני אדע מושג. ומכאן, שלא צריך לשנן את המושגים, אלא לדעת אותם. עצרו לעצמכם שאלות עזר, חשבו על הקשרים למושגים אחרים, והשתמשו בדוגמאות. לסיום, אנחנו סיימנו את החלק הראשון של המשדר. כאמור, אנחנו ניפגש שוב בשעה שבע. אתם מוזמנים להצטרף אלינו וגם להציע לחברים. בשעה שבע אנחנו גם נלמד נושאים נוספים, נתרגל שאלות אחרות, והכל כדי להוביל אתכם כמה שיותר מוכנים אל הבחינה בזמן קצר. נתראה בקרוב. בין השיעור שלנו עכשיו לבין השיעור בשבע וגם משבע ועד מחר בבחינת הבגרות, יש לכם את קבוצות הוואטסאפ. הקישור שהופיע קודם, הנה, הקישור שמופיע עכשיו, תעתיקו אותו רגע. כרגע יש שם קישורים שאינם פעילים, ממש בעוד חמש דקות הם יהפכו להיות פעילים. תצטרפו לאחת הקבוצות, תציעו גם לחברים שלכם, ואנחנו נתראה שם ושם נוכל לענות על שאלות גם יותר לעומק וגם יותר בנחת. להתראות, שיהיה לנו המשך יום שקט בדרום ובכלל. נתראה בשבע.